נציב יום לעילוי נשמת נחמיה בן יוסף, יוסף בן נחמיה, מנוחתם עדן, אמן. פרשת מטות, חלק א'. וידבר משה לעם לאמור, החלצו מאיתכם אנשים לצבא, אלף למטה, אלף למטה, תשלחו לצבא. מובא במדרש, 3,000 מכל שבט ושבט, 12,000 למלחמה, 12,000 משמרים את הכלים, ו12,000 לתפילה. רואים שהוצלחו לתפילה אותו מספר אנשים שיצאו למלחמה. ולכאורה יפלא, בערי מלחמת מדיין הייתה מלחמת מצווה, כי יצאו על פי דבר השם לקח נקמתו במדיין. נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים. אז זה בציווי השם. ואם זה בציווי השם, בטוח שיצאו מנצחים במלחמה, אז מדוע הוצרכו לצאת לתפילה ולבקש ניצחון? אם הניצחון מובטח, בשביל מה צריך אלף למטה גם בשביל להתפלל? מילא 12,000, אלף מכל שבט למלחמה, אלף מכל שבט משמרים את הכלים. למה אלף לתפילה? הניצחון מובטח. ביותר יפלא, מלשון חכמים זיכרונם לברכה, משמע שיצאו מכל שבט ושבט לתפילה מחוץ למחנה, לא שנשארו במחנה להתפלל, יצאו עם הלוחמים. חושב שיצאו אלו למלחמה, כן יצאו דוגמתן לתפילה, ועמדו סמוך לאנשי המלחמה. למה לא הספיק שיעמדו בתוך המחנה ויבקשו רחמים על הלוחמים? למה צריך לצאת? ולא כל כלל ישראל ומשה רבנו נשארו בתוך המחנה וביקשו עליהם בתפילה. מה, אלה שבישראל שנשארו במחנה לא התפללו שהם יצליחו במלחמה? אז כל ישראל התפללו, כולל משה רבנו, והם לא יצאו, הם נשארו במחנה. אז למה צריך 12,000 צמודים ל-12,000 לוחמים? רואים מזה גודל קרבת האדם לרע ולשקר. למדנו בדרשות הקודמות, כולו שקרים. יצר לב האדם רע מנעוריו. יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. וזה דבר נורא. כי מחשבת כוחי ועוצם ידי, שמכוחה תולה אדם את ההצלחה במעשיו, ולא מייחס אותה לקדוש ברוך הוא, היא תמונה ומושרשת עמוק בלב בני אדם. אם אדם לא ייגע את עצמו לעקור מקרבו את הרהורי הכפירה האלו, לא יוכל למלט את נפשו ממחשבות הרע והשקר. ואין הדברים אמורים בפשוטי העם, אלא אפילו הגדולים שבדור, חייבים לעבוד במיוחד כל חייהם בנקודה זו, לעקור את כוחי ועוצם ידי. וזה לא רק במלחמה, זה גם בתחבולות, בכל מיני דברים שבחיים אדם מסדר, רוצה לסדר, ומסתדר לו, אז הוא תולה את זה בחוכמתו, במחשבתו, בכוחו וכו'. והנה יוצאים למלחמת מדיין. אלה שיצאו, מי יצאו? הגדולים ביותר בעם. הגדולים ביותר בעם. כמו שמובא בחכמים זיכרונם לברכה במדרש, וידבר משה, החלצו מאיתכם אנשים צדיקים,
כמו שאומר, בחר לנו אנשים צדיקים. כתוב בגמרא בסוטה ממדלת, כל המספר בין תפילה לתפילה, בין תפילין של ראש לתפילין של יד, חוזר מעורכי המלחמה. זאת אומרת, הוא לא יכול לצאת למלחמה, הוא לא צדיק מספיק בשביל ללחם. הוא עלול ליפול במלחמה. למה? בגלל שהוא דיבר בין הנחת תפילין של יד לתפילין של ראש. אדם שדיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, הוא כבר לא צדיק בשביל לנצח במלחמה. אז איזה צדיקים היו שם? שאפילו דבר כזה לא היה להם. מכל מקום, על אף גדלותם, קרוב לב האדם למחשבות כפירה. כוחי ועוצם ידי. אם הוא ילחם ולא יראה לידו מתפלל, אז הוא יתלה בזה שהוא היה מוכשר, מאומן ומיומן, והוא הצליח להכריע את המלחמה. לכן, אפילו כאשר יודעים שמלחמת מדיין מלחמת מצווה, והמטרה היא נקמת השם במדיין, השם מצווה לנקום במדיין. מכל מקום, כאשר ינצחו במלחמה, לא ייחסו את הדבר לקדוש ברוך הוא, אלא יתלו את ניצחונם בעצמם, בכוחי ועוצם ידי. ומסוגל האדם מצד כוחותיו הרעים, לומר את כל הטיפשות שבעולם, והעיקר לא להכיר, שמכוח השם יתברך נעשה כל זה. העיקר לא להכיר שמכוח השם יתברך נעשה כל זה. אדם הכי גדול שיכול להיות, יכול לתלות הכל בחוכמתו במעשה. לכן באותה מידה שנשלחים אנשים למלחמה, צריכים גם לצאת איתם לתפילה. כדי להורות וללמד אותם שאין בכוח המלחמה לנצח, אלא התפילה היא הגוברת. ולזה הוא צריך שבעת המלחמה יראו בעיניהם את כוח התפילה שקרוב האדם למראה עיניו. אם הוא לא יראה את המתפלל לידו, ורק יספרו לו שהתפללו כל העם במחנה ובזכות זה מצליחו, הוא לא ישתכנע. כי האדם מושפע ממראה עיניו, אבל אם הוא רואה אחד עומד, מתפלל לידו והוא מצליח, עכשיו יש סיכוי שהוא יתלה את זה בתפילה ולא בניצחונו בכוחו. כי אם לא יראו במו עיניהם את כוח התפילה, שוב יתו אחר מראה עיניים ויאמרו שבכוח המלחמה לגבור על מדיין. כך במלחמת עמלק. בחר לנו אנשים וצא להם בעמלק. והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל. כאשר יניח ידו וגבר עמלק. אומרת המשנה, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? אלא לומר לך, כל זמן שהיו ישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, היו מתגברים, ואם לאו היו נופלים. גם כאן צריך משה לצאת עמהם למלחמה ולהרים ידיו כלפי מעלה כדי שישעבדו את ליבם לאביהם שבשמיים. ואם לא היה יוצא עמהם, והיו מרפים לשעה אחת מן ההכרה, שאין המלחמה מנצחת, אלא רק על ידי הקדוש ברוך הוא, היו הולכים אחר נטיית ליבם, שהוא רע מטבע בריאתו, והיו תולים ניצחונם בכוחי ועוצם ידי. נו, אז מה נגיד עכשיו על צהל? שתולים בכוחי ועוצם ידי, זה כפירה. כתוב פה זה כפירה. זאת אומרת, כל מי שתולה
שהניצחון הוא בכוחו של האדם ולא בעזר האלוקי ובסיוע מן השמיים, האדם הזה כופר. והוא כמו עבודה זרה. הוא עובד את עצמו, מאמין בעצמו, בכוחו, כאילו מציאות בפני עצמה. בלתי תלויה בהשגחת הבורא יתברך. כתב רבנו יונה שער ג' תתבב. ונאמר על האנשים שאינם עורכים מחשבות להתבונן תמיד ביראת השם, בתי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. אז רבנו יונה אומר, אנשים שאתה רואה אותם שעושים מצוות אנשים מלומדה, הכל חפיף דליל כזה, רוטינה, חוזרים על הדברים בלי רגש, בלי שמחה, בלי זריזות, בלי הרבה דברים, בלי אהבה, בלי רע, בלי, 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 בלי. אתה רואה שהם עובדים את השם ככה. זה בגלל שהם לא עורכים מחשבות להתבונן תמיד ביראת השם. אז זה גורם. בתי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. בבוקר שאלתי אתכם. שקמתם בבוקר, שמחתם? שקמתם? שמחתם? שמחתם שאתם רואים בעיניים ואתם שומעים באוזניים והולכים ברגליים? שמחתם או לא שמחתם? שמחתם שגעתם לתפילה מוקדם או שלא שמחתם? איך אדם לא שמח? שהשם נתן לו עוד הזדמנות, עוד יום בחיים, עוד אפשרות לאסוף הרבה הרבה זכויות. איך לא שמח הבן אדם? למה אתה לא שמח? כי לא נותנים מחשבה, לא מתבוננים על החסד האלוקי איתנו רגע רגע. ולכן רבנו יונה דייק להתבונן תמיד. זאת אומרת ללא הפוגה והפסק כלל, כמה יחס עודף הקדוש ברוך הוא נותן לך, למרות שאתה לא מאה, ואתה בכלל לא מתקרב למאה ולא שואף למאה. במעשים שלך, אם נעשים בכלל, כמה נעשים, איך נעשים. ובכל אופן, הקדוש ברוך הוא מרעיף עליך בלי שינוי. אוי ואבוי, אם היה אדם, לדוגמה, עושה מצווה חפיף, אז הראייה שלו הייתה נהיית כהה. אם לא היה עושה בכלל, לא היה רואה. אם היה עושה מצוין, היה רואה מצוין. אם זה היה ככה, שלפי המצוות הוא היה רואה ושומע והולך, והכל היה לפי המצוות, כמו בטריה שנחלשת, ופתאום בקושי זז. מה קרה? בגלל שעשית המצווה עכשיו, המצווה הזאת רוקנה את הבטריה. ואם הוא עושה מצווה מצוינת, מתמלא מחדש. אז היה לנו קונטרול. אבל אתה רואה שאפילו שאתה חפיף, הקדוש ברוך הוא בכל אופן, משאיר אותך באותה רמה, ראייה, שמיעה, הכל. אחרי שנים ועשרות שנים שהוא רואה שאתה לא מבין, מתחיל להוריד לך את הראייה, מוריד לך את השמיעה, מתחיל ככה להראות לך סימנים, הלו, אתה הולך להחזיר ציוד, תהיה מוכן. אבל משה רבנו לא נסלחו ולא קהתה עינו. נשאר רואה 120 שנה אותו דבר שש, אותו דבר לא נסלחו, לא נשקע לו על חיים בפנים ונהיה ככה זקן כזה. 120 שנה כמו תפוח. למה? בטריה מלאה פול. כל הזמן הטענה. לכן דייק בלשונו להתבונן תמיד, ללא הפוגה והפסק כלל. כאשר יפסיק לשעה אחת מעריכת מחשבות להתבונן ביראת השם, אז שוב אין היראה יראת השם, אלא יראה מלומדה. יראה, אפילו שזה יראה, אבל מלומדה, בעונש חמור. נראים הדברים, למי ששומע אותם כעת, חידוש. למה חידוש? כי התרחקנו מידיעת הנקודה האמיתית ביסודות התורה. ורחוקים מחובת העבודה בעולם. כשנתתי את הדרשה פה בבני ברק ביום רביעי,
היו כמה בחורי ישיבות כאלה, כשראיתי את הרב אלעזר בן דוד, שהוא קורא לזמיר רשע, הוא אמר לו בפנים, ואמר שהם מינים ואפיקורסים כל ההתדרדרות האלה על כל אנשיהם, אז ניגשו אליי כמה, אמרו, אתה יודע שהוא קיצוני, הוא יותר מדי זה. ילדים קטנים לא יצאו מהבצע, עוד לא קלפו אותה, יש עוד חצי קליפה על הראש שלהם. והם כבר נותנים דעות על חכמים אמיתיים שזה, והוא אומר, הוא קיצוני, אתה יודע שהוא קיצוני. אמרתי, במה הוא קיצוני? שהוא אומר שאסור להיות בעל תאווה ולחפש פנטהווז וכל הדברים האלה. מה, לא הבנתי מה הוא אמר. מה הוא אמר שזה כאילו קיצוני? התורה מתירה תאווה? היא אומרת שעל שלושה דברים, אדם מאבד את העולם, יוצא מן העולם. הקנאה, תאווה, והוא אמר את זה. מה הוא אמר? מה הוא אמר? משנה הוא אמר. מה הוא אמר? קיצוני הוא קיצוני. אפרוחים. ככה מדברים על גדולי ישראל. למה? כי לא לימדו אותם להתבונן ביראת השם. לא מלמדים אותם בכלל דברים כאלה. ואז הם נהיים מאן דאמר, והוא כבר יכול להחליט מי כן, מי קיצוני, קיצוני רדיקלי. הזמיר קורא לו לרב בן ציון מוצפי, שמוכיח אותו על עבירותיו בפרהסיה בגלוי, בזנות. לשים נשים שיגידו צפה בי זה זנות. זה ממש עריות. אסור הסתכלות, לא תטורו אחרי לבבכם וכו' וכו'. הוא מבטיח גם שלא יש שמירה, שיש שמירת נגיעה וכל מיני דברים. הוא מבטיח, איך אתה מבטיח על עשרות אלפים של נשים שחושפות את גופן? איך אתה מבטיח שיש שמירת נגיעה? איך אתה שומר? לא הבנתי איך אתה שומר. מה, אתה רמאי כזה עד כדי כך? אתה חסר דעת? לא יאומן כי יסופר. סיפר מישהו עכשיו, ממש, בימים האחרונים, שיש פרשה שמתגלגלת, שזה מישהי באחד האתרים, הוא לא אמר איזה אתרים, שגם כן נחשפה, אבל מי היו באתר? שני ערבים. והיא לא ידעה. וכשעלתה על זה, לא רצתה לפגש איתה. ואז הם אימו עליה, שאם את לא תפגשי איתנו, נפרסם את התמונות ואת כל מה שכתבנו ודיברנו והכל. ונודיע להורים שלך. דתייה! והיא נחרדה, פחדה, אז אמרו לה, נפגש במחסום. נפגשה במחסום, אנסו אותה, ותפסו אותם עכשיו, והם בחקירות והכל זה, וזה עדיין בשושו, אף אחד לא יודע מי זאת, מה, מו, מי. זה אתרים של דתיים. והחפרפרת סיפרה שדיבר איתה גוי, מאפריקה, באתר של הזמיר. אז מה יש שם? מה זה? היצע או ביקוש? עוברים על עריות, רחמנא ליצלן, וכשמוכיחים אותה, מה אומרים? קיצוני רדיקלי. על הרב בן ציון, קיצוני רדיקלי. שמות של השמאל, קיצוני רדיקלי. כשמדברים על הלהט"ב, אז הם אומרים, אלה שמדברים גם קיצונים רדיקליים. ככה זמיר קורא לו. לא בושה, שמרחם על נשמתם. של אלה שהולכים אחריהם. להם אין תקנה, אמר הרב בן ציון מוצפי. לעולם הם לא יעשו תשובה. אלה שליחי השטן. אבל השם ירחם על הנשמות של המסכנות והמסכנים שהולכים אחריהם, ומממנים אותם, נותנים להם עוד כסף, כדי שיוכלו להפיץ את הארס התעמולתי שלהם, נגד כל הגדולים ונגד החכמים, ונגד אלה שמוכיחים אותם, וכו' וכו'. לא יאומן כי יסופר. ורחוקים אנחנו מחובת עבודתנו בעולמנו, והנה מחויבים אנחנו באמירת 100 ברכות בכל יום, להודות ולשבח את הבורא, כדי שיכיר בכל שעה ושעה, שלא השיג הנאה בכוחו, אלא רק על ידי השם יתברך. אז רב חצקל לוינשטיין, המשגיח דפונוביז, אומר, למה יש 100 ברכות? 100 ברכות שתזכור, ברוך אתה השם, בורא פרי העץ, ברוך אתה השם, חונן הדעת, ברוך אתה השם, ברכות השבח, ברכות הנהנין, כל דבר שאתה נהנה, משבח, הכל, זה בשביל להזכיר לך, קודם כל להודות ולהזכיר לך,
ששום דבר לא מכוחך. הכל זה מכוחו של הקדוש ברוך הוא. 100 פעמים ביום לפחות חייב אדם להגיד 100 ברכות בשביל לזכור מי נותן לו הכל. וזה גם היסוד שאנחנו מחויבים בשלוש תפילות שחרית, מנחה, ערבית. ללא תפילת שחרית תהיה אכילת פת שחרית במחשבת כפירה, כאילו בכוחו הגיע לזה. לכן צריך להקדים תפילה לכל זה, נעמוד כמו עני בפתח, לבקש רחמים ותחנונים לפני המקום, כי הכל בידו ומבלעדיו לא ישיג מאומה. זאת אומרת, בן אדם אסור לו לאכול ולשתות לפני התפילה, חוץ ממים. אז למעשה, אם הוא אוכל ושותה לפני, אומר הפסוק, ואותי השלחת אחרי גביך. כאילו הקדוש ברוך הוא, תחכה בתור, יש לי קודם, תן לאכול, תן נס קפה, חלב, תן איזה עוגה, עוגיות, אחר כך נדבר. זה משליך את השם אחרי גבו. אל תאכל עד שתתפלל על הדם שלך קודם, שבכלל יזרום בתוך הגוף שלך הדם, קודם תתפלל שהכל יהיה בסדר, אחר כך תאכל. הכוזרי כותב, תפילת שחרית חייבת ליתן מזון רוחני לנפש. התפילה נותנת מזון לנפש בשחרית עד שעת המנחה. והמנחה נותנת מזון לערבית, וערבית נותן לשחרית. ככה כל שאר התפילות. אם לא ייקח אדם רפואות אלה שאמרה התורה, יישאר במחלתו, ורחוקים אנו מכל זה, כי לא יודעים מהותה של תפילה, ואנחנו מקיימים אותה כחוב בעלמה. צריך לבוא, לא יודע למה, קבעו שלום, אני צריך לבוא להתפלל, זהו. לא מבין מה התועלת שיש לו בעצם זה. ולכן אין התפילה משיגה את יעודה ומטרתה. הכרה בבורא, כניעה לבורא, ידיעת הבורא, מזון רוחני, חיבור לבורא, שמחה שיש בורא, תלות בבורא. בין הזמנים, אנשים יוצאים מכותלי בית המדרש, לא בקנישתא, אבל יוצאים. יוצאים לרחובה של עיר ששם גיהנום ממש. וחייב כל אחד לעשות עצות ותחבולות, להשאיר בנפשו את התורה שלמד, והמעשים הטובים שרכש, בזמן שהיה בכותלי בית המדרש. מה העצה לתפוס את החוט על ידי התפילה? חכמים אומרים, דברים העומדים ברומו של עולם ובני האדם מזלזלים בהם, זה התפילה. הסבא מקלם אומר, התפילה מסוגלת לרומם את האדם. האדם נקרא עולם קטן. דברים העומדים ברומו של עולם, הכוונה באדם הקטן, שהוא נקרא עולם, יכול להגיע לתכלית המקווה, יתפלל ויכיר בתפילה לפני מי הוא עומד, ועל מה הוא עומד, ובזכות מי הוא עומד, ויעסוק בלימוד המוסר כדי לרומם אותו ולהגיע לתכלית. וישיג על ידי התפילה שלמות. כי ברגע שאתה זוכר שכל הדרישות שאתה מבקש, הכל תלוי בשם. חוכמה, בינה, דעת, בריאות, פרנסה, הכל מה שאתה מבקש, הכל רק ביד השם. שום עצה, שום תחבולה, שום הבטחות של בני אדם, שום דבר, כלום.
רק השם, היחידי שגוזר וקובע, זה רק השם. אם הוא יגזור עליך, יהיה לך. אם הוא לא יגזור עליך, לא יעזור לך. רבות מחשבות בלב איש, אבל רק עצת השם היא תקום. בשעה שעלה משה רבנו למרום, הראה לו הקדוש ברוך הוא אוצר גדול. אמר לו, האוצר הזה למי? אמר לו, זה אוצר של מתנת חינם. אוצר שלם של מתנת חינם. וכך צריכה להיות גדר תפילתו של אדם, לעמוד בתחנונים לפני השם, ולבקש ממנו מהאוצר הזה, של מתנת חינם. אז יש לו סיכוי לקבל. כי אם לפי מה שמגיע לו, מי יודע אם מגיע לו. ואם בן אדם תובע ואומר מגיע לי, בודקים בספרים. ואז יכולים לגלות דברים שיכולים לעשות לו הפוך. כמו המבקש דין על חברו, אז בודקים קודם כל אם הוא ראוי. אז לכן מאוצר מתנות חינם זה הכי בטוח לבקש. ואז כל ההנאות שיקבל גם מהעולם הזה, הם גם יהיו בחינם. ולא ינקו לו משכר מצוותיו, כי אם הוא מבקש בזכות מעשיו, אומרים אין בעיה, יש לך זכויות, כן? נכון? כך. אבל מאיפה משלמים לו? משלו. וכבר לא יישאר לו שם. אבל אם הוא מקבל מהאוצר מתנות חינם, זה חינם. זה לא מהשכר שלו. אבל ראשית כל חייב להשריש בקרבו ההכרה שהכל זה מעט השם ובידו, ורק אז כשאתה יודע 100% שהכל רק ביד השם, יש סיכוי שתקבל מאוצר מתנות חינם. בעוד כמה דקות שיעור חלק ב'.